ועשית את חצר המשכן יפת נגד תימנה, כלאים לחסר שסמוסר מאה בימה אורך לפיה היית בעבודה ועשרים ביד נאם עשרים נחושת בבי המודים בשוק המון כסף בהליפת ספון באורך כלאים מהאורך בעמודה בעשרים ביד נאם עשרים נחושת בבי המודים בשוק המון כסף ברוח בפסר לפג'ם כלאים חמישים אמה עמודיהם עשרה ואבניהם עשרה ברוח בחסר לפחד כדמה מזרחה חמישים אמה בחמש עשרה אמה כלאים לכתף עמודיהם שלושה ביד נהמה שלושה ולכתף השנית חמש עשרה כלאים עמודיהם שלושה ביד נהמה שלושה ולשאר החסר מסק עשרים ממה תחלד בארגמן בתולעת שני בשש מוסר מעשה רוקם עמודין ארבע ביד נהם ארבע כל עמודי יחסר סביב משוקעים כסף בביים כסף ביד נהם נחושת עורק יחסר מאה במה ברוחב חמישים בחמישים בקומה חמש עמוד שש מוצר ביבניהם נחושת בכל כלי המשכן בכל עבודתו בכל יתדותיו בכל יתדות תחסר נחושת.